שלום לכם, היום ה-107 למלחמה. אמש דובר צה"ל חשף תיעוד ממנהרת תת-קרקעית בח'אן יונס, שבה הוחזקו בעבר חטופים. אורכה של המנהרה כ-830 מטרים, עומקה כ-20 מטרים. לפי צה"ל, הכניסה למנהרה הייתה ממולכדת ובתוכה היו מכשולים רבים. כשהכוחות הגיעו למנהרה לא היו בה חטופים והם הועברו למקום אחר. אנחנו נראה את התמונות האלו בהמשך. עוד הבוקר צה"ל התיר לפרסום כי רב סמל במילואים אוריאל אביעד סילברמן, בן 23, ממושב נחלים, לוחם בגדוד 7421, נפל בקרב ברצועת עזה. יהי זכרו ברוך. במקביל, בחזית הצפונית, מטוסי קרב של חיל האוויר תקפו תשתית טרור ועמדת שיגור של חיזבאללה בדרום לבנון, כאשר מוקדם יותר זוהה שיגור לשטח פתוח בארדוב. כל זאת כאשר באיראן מאיימים על ישראל בתגובה חריפה לחיסולים בסוריה ובלבנון שאירעו בסוף השבוע. על כל זה ועוד אנחנו רוצים לצרף אלינו את אמיר בר שלום, הפרשן הצבאי של גלי צהל. שלום אמיר. בוקר טוב, נדב. בוא נתחיל עם סוף השבוע ברשותך. מספר חיסולים, ישראל כאמור לא לוקחת אחריות, הדבר הזה נשאר באימום מביצעת החיסולים הללו של בכיר איראני, וכאמור באיראן אומרים, אנחנו לא נשאיר את זה ונעביר את זה בצורה חלקה, נגיב על האירוע הזה. כן, תראה, אנחנו מדברים אתמול על שני אירועים, אחד בסוריה, אחד בלבנון. האירוע בסוריה, דמשק, הוא הרבה יותר משמעותי. מדובר בבניין שבו היו חמישה פעילים של כוח קודס האיראני, הבכיר בהם היה קצין בדרגת תת אלוף, מי שאחראי למעשה על המודיעין של כוח קודס האיראני בסוריה ולבנון. בשעות הבוקר המוקדמות, מטוס קרב, טיל, שמשגר טיל לעבר הבית, הבית קורס, בית בן ארבע קומות קורס, כל החמישה נהרגים. התחילה לא היה ברור במי מדובר, היו שמועות שמדובר בבחירים של הג'יהאד האסלאמי, אקרם אג'ורי וזיאד נחלה, אבל מהר מאוד מתברר שמדובר בקצינים של משמרות המהפכה האיראנים. מאוחר יותר, מדרום לצור, מלט פוגע ברכב שבו נעים שני פעילי חיזבאללה, לא כל כך ברורה הזהות שלהם, ברור שהם פעילי חיזבאללה, אבל חלק מהדיווחים מדברים על כך שהם אנשי חמאס בשירות חיזבאללה, חלק מהדיווחים מדברים על כך שאחד מהם לפחות מחזיק באזרחות כפולה איראנית לבנונית. בכל מקרה השניים האלה נהרגים, אחר כך מתברר שהם קשורים כך או אחרת למערך האווירי של חיזבאללה. אבל בערב, כאשר הוודאות, כאשר איראן מודיעה באופן רשמי על כך שחמישה מאנשי משמרות המהפכה נהרגו בדמשק, הנשיא ראיסי יוצא בנאום, נאום מאיים על ישראל ואומר ישראל תשלם מחיר. עכשיו צריך להסתכל על הדברים האלה בפרספקטיבה רחבה יותר. נזכיר, נדב, לפני כחודש מיוחסת לישראל פעולה בסוריה שבה חוסל מי שהיה מפקד כוח קודס או כוח שמשמרות המהפכה בסוריה, רזה מוסאווי. אז גם אז איראן הבטיחה נקמה, ואז ראינו שתי פעולות שאחת מהן סוכלה, אחת מהן הסתמה בלא כלום. הראשונה הייתה מעצר של חוליה איראנית בארגנטינה, כנראה בדרך לפיגוע שאמור היה להתבצע לעבר מטרה יהודית או ישראלית, ופיצוץ של מטען ליד השגרירות בהודו, כך שאת היומים האלה ישראל בהחלט צריכה לקחת ברצינות. ונאמר רק בשורה התחתונה, כמו שאמרת, ישראל לא לקחה אחריות על אף אחת מהפעולות אתמול, לא בסוריה ולא בלבנון. כן, בואו נתייחס כאמור ונשאר בגזרה הזו של לבנון, כי אנחנו שומעים גם בסוף השבוע, אמיר, גם את הרמטכ"ל, גם את שר הביטחון, אתה יודע, אולי מציבים איזה דדליין חדש, הייתי אומר, איזה קו אדום חדש, וממש מאיימים בצורה ישירה על חיזבאללה ועל פתיחת מערכה צבאית שם באזור, אולי יש מי שיאמרו מאוחר מדי. איפה זה עומד בראייה שלך? קודם כל, אני חייב לומר שכשאני שומע איומים בדרך כלל, הם מגיעים במטרה למנוע מלחמה ולא לפתוח מלחמה. אני חושב שבעניין הזה ישראל מוטטת שהיא לא רוצה להיכנס לסבב לחימה בלבנון, והיא מעדיפה את הפתרון הדיפלומטי, וזה איתות לחיזבאללה. האיתות הזה לחיזבאללה אומר, תתמקדו, תתגמשו בעניין הדיפלומטי, כי לא אנחנו ולא אתם רוצים להגיע לסבב לחימה, אבל אנחנו לא חוששים מסבב לחימה. ואני חושב שבסופו של דבר ישראל עדיין
אני לא אגיד דבקה, אבל עדיין נותנת סיכוי לניסיונות התיווך הדיפלומטיים. הבוקר הזה, אגב, ידיעה מאוד מעניינת שמפרסם ג'קי פוגי, האמיתי בגלי צהל, הפרשן לענייני ערבים של גלי צהל, והוא אומר שחיזבאללה העביר מסר שהוא איבד את האמון בעמוס הוכשטיין, והוא לא מוכן לשאת ולתת איתו. עכשיו, כשחיזבאללה מוטט כזה דבר, זה לא אומר שהוא מגיע למלחמה, להפך, גם חיזבאללה מוטט כאן, אני רוצה לדון, אבל אני רוצה מתווך אחר, שאיתו אני יכול כן אולי לתת אמון ולהגיע להסכמות. לכן אנחנו רואים שלצד האש שנורד כל הזמן בצפון, שני הצדדים מאותתים שאין להם רצון כרגע להגיע לאימות צבאי ביניהם, ואני הייתי אומר אפילו יותר מזה, חיזבאללה בדברים האלה עם הפרסום של ג'קי חוגי, אני חושב שחיזבאללה בעניין הזה מאותת שיש על מה לדבר, רק בואו נעשה את זה דרך מתווך אחר. אני חושב שהעובדה הזאת זה סימן שהוא יחסית כן מעודד, משום שאף אחד לא רץ בעיניים עצומות כרגע לאימות. טוב, עוד מילה ברשותך על מה שקורה בעזה. הזכרנו קודם לכן את התמונות הללו של המנהרה, אותה חושף דובר צה"ל שבה שאו למעשה חטופים. ראינו גם את הציורים שציירה הילדה הקטנה אמיליה אלוני שהשתחררה מהשבי. ואתה יודע, בסוף אנחנו רואים את התנאים הקשים מאוד בהם הם מוחזקו החטופים, וצריך לומר, עדיין מוחזקים 136 חטופים ישראלים בעזה, בשבי של החמאס. ואתמול, או יותר נכון, לפני יומיים, אנחנו מדווחים על כך שישראל מסכימה להכנסה של עוד סיוע הומניטרי, ועכשיו זה בדמות של מסעיות קמח. ועוד מאיפה מסעיות קמח נכנסות? ישראל הכריזה ב-8 באוקטובר שאין יותר, היא מנתקת כל קשר לרצועה, ושום דבר לא ייכנס מישראל לרצועה, לא פועלים ולא סחורות. ובדיוק אנחנו שומעים שפתאום ישראל מוכנה להעביר קמח דרך נמל אשדוד. זה מלמד אותנו שני דברים. קודם כל, אני חושב שאסור לקפוץ לאיומים ולהצהרות, בטח לא כשאדם רותח. זה דבר אחד. ודבר שני, אנחנו מבינים שהמערכה הזאת היא הרבה יותר מורכבת עם מה שאנחנו חושבים, וכדי לשמר לעצמנו את מרחב הפעולה הצבאי, אנחנו חייבים לעשות ויתורים במישור המדיני, למרות שאנחנו שומעים בימים האחרונים התבצרות דווקא של ראש הממשלה בעניינים המדיניים, וההתבצרות על כך שישראל לא תהיה מוכנה לשום כניסה של גורם כזה או אחר ברשות הפלסטינית, אבל אני מציע לקחת את הדברים האלה נדב בזהירות רבה. במקום שאתה יושב בו, אתה יודע שפוליטיקה היא אומנות האפשר, ואפשר להגמיש הרבה מאוד עקרונות. כן. אמיר בר שלום, פרשן הצבאי של גלי צהל, תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה. בוקר טוב. ננסה לדבר על ההגמשה הזו. איתך, חבר הכנסת שמחה רוטמן, יושב ראש ועדת החוקה, חוק ומשפט של הכנסת, הציונות הדתית, שלום. שלום וברכה. אני אתה שומע את מה שאומר אמיר לגבי הסיפור הזה של הכנסת מסעיות של קמח. ישראל, אני מזכיר לך, בימים הראשונים דיברו על לא לספק מים, לא לספק חשמל, כמובן לא ציוד הומניטרי, ולאט לאט הדבר הזה מתפרק, והנה ישראל חוזרת למסלול שהייתה בו עוד לפני השבעה באוקטובר, בקשר בין ישראל לבין עזה, לבין חמאס. תראה, אני חושב שהקשר בין ישראל לבין עזה הוא הבעיה הקטנה באירוע. הרי אנחנו מדברים על כך שאנחנו רוצים שתהיה שליטה צבאית מלאה בעזה. זאת אומרת, ודאי שיהיה קשר בין ישראל לבין עזה, ביום שלפני היום שאחרי, עוד לפני שנדבר על היום שאחרי. הבעיה היא לא הקשר, הבעיה היא העובדה שגם נכנס דלק, ואנחנו יודעים את שאנחנו מתנגדים באופן מאוד עקרוני לכניסת הדלק, וכל הדברים שיכולים לשמש באופן דו-שימושי, גם לטובת פעולות מלחמה וגם לטובת סיוע הומניטרי, וגם העובדה שאנחנו לא עושים די, וזה דבר חמור מאוד, שהסיוע הומניטרי לא יחולק באמצעות חמאס, שהוא לא יגיע לידי חמאס. בעצם, שזה קורה, צריך לומר, אנחנו מדברים על היום ה-107 למלחמה, גם היום חמאס הוא זה שמחלק את הציוד ההומניטרי שנכנס. זה בהחלט, שוב, מן הסתם חלק, מן הסתם לא, אנחנו רואים תמונות שכן ותמונות שלא, ומן הסתם זה שונה מאזורים שונים ברצועה, אבל בוודאי, זו בעיה קשה מאוד, ואנחנו מתנגדים לכך בכל תוקף. אנחנו חושבים ש
כל זמן שהחמאס יוכל להשתמש בסיוע הומניטרי, בין אם הוא מגיע באמצעות מנמל אשדוד, בין אם הוא מגיע ממעבר בציר פילדלפי, ובין אם הוא מגיע בקרם שלום, זה לא משנה מאיכן הוא נכנס. כל זמן שחמאס יכול להשתמש בסיוע הומניטרי הזה כדי לחזק את שליטתו באוכלוסייה, אנחנו לא מתקרבים למטרה של מיטוט היכולת השלטונית של חמאס, והדבר הזה צריך להיות בראש סדר עדיפויות. אז אתה אומר, אנחנו לא מסכימים, אנחנו לא מוכנים, ההתנהלות הזאת לא נראית לנו. בסוף את מפלגה מאוד חשובה בקואליציה הזאת, צריך לומר. שוב ראש המפלגה שלך הוא גם שר האוצר, שר במשרד הביטחון. אז הדעה שלכם לא נשמעת. תראה, אתה אלף, אני לא חושב שהדעה לא נשמעת, אני חושב שיש הרבה מאוד דברים לאורך הדרך, אבל אתה יודע מה, היום ממש, יש אירוע שלצערי חווינו את השביעי באוקטובר כדי שנגיע אליו, אבל הוא משהו שלא היה בדמיונות בכלל לפני שנה וחצי. אני זוכר אותי יושב פה בוועדות בכנסת ותולש שערות, אולי זה מסביר קצת איך שאני נראה, תולש שערות כיצד אנחנו נותנים עוד ועוד כסף לרשות הפלסטינית. עכשיו גם הכסף תמורת המשכורות לטרור נעצר באופן טוטלי, וגם אמור להגיע להחלטת קבינט, אמור להגיע אמירה שהיא מהפכנית בעיניי. לראשונה קביעה מוחלטת של מדינת ישראל שכל כסף, אסור שאף שקל יעבור לעזה, נקודה סוף פסוק. שתיים, תמיכה בינלאומית של ארצות הברית בזה, ואולי גם של מדינה שלישית, שגם היא תהיה אחראית שהדבר הזה לא קורה, מהבחינה הזאת, גם מבחינת ההכרה הבינלאומית בכך שהרשות הפלסטינית מעבירה כסף לטרור, זה התקדמות אדירה, שאלמלא ההתעקשות של בצלאל סמוטריץ', שר האוצר, שיושב במקום שבו הוא יושב ועומד על זה, זה היה בהתחלה המדיניות שלו, זה הפך להיות... אז הצלחתי בדבר קטן. אני לא חושב שזה דבר קטן. אני לא חושב שזה דבר קטן. שנייה, אני לא חושב שזה דבר קטן. אני חושב שחשוב שכולנו נבין את החשיבות של זה. הרי מדברים כל הזמן, ובצדק מוחלט מדברים, על מזוודות הכסף או הכסף בעברה בנקאית. הרי כשמי שרוצה לתקוף את נתניהו מדבר על מזוודות הכסף, מי שרוצה לתקוף את יאיר לפיד ובנט, אז הוא מדבר על העברות הבנקאיות שעברו בביט או בפייבוקס, מה זה משנה? כסף עבר, כסף נכנס לרצועה, ואת התוצאות של הכסף הקטרי הזה, או מכל מקום אחר שאליו הוא הגיע, בין מהרשות הפלסטינית, בין מאונרה, ובין מקטר, את התוצאות של הכסף הזה ראינו ברחובות כפר עזה, ברחובות אופקים, ברחובות סדרות. ראינו את הדבר הזה קורה. הצירה של הכסף זה לא דבר קטן. הצירה של הכסף זה מה שאנחנו צריכים, והלוואי שנצליח לעצור וגם להטיל סנקציות על הכסף מקטר. זה מהלך... הצלחת בדבר אחד, לא קטן, הצלחת בדבר אחד, זה דבר חשוב, אני מסכים איתך. אז אני אומר, יש דברים שבהם אנחנו... אבל תראה מה אנחנו שומעים בסוף השבוע, השיחה של נתניהו ושל נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן, אחרי 26 ימים של נתק בין השניים הללו, ושם בשיחה הזו, לפי האמריקנים, נתניהו אומר שהוא לא שולל מדינה פלסטינית. אז עוצרים את הכסף מחד, אבל לא שולל מדינה פלסטינית. אז אתה רק מסביר, מדוע העמידה הנחושה שלנו... בממשלה שלכם תקום מדינה פלסטינית? מה פתאום? אז אני מסביר לך כמה העמידה החשובה שלנו על כך שהרשות הפלסטינית, שהיא הגרעין למדינה פלסטינית שעליו מדברים בארצות הברית כבר כל כך הרבה שנים, הרשות הפלסטינית לא מקבלת שקל שקשור לעזה, וגם על מה, ההכרה בכך שהיא משלמת, אתה קלטת את האירוע שצריך מדינה שלישית, ארצות הברית לא מוכנה להחזיק את הכסף, למה? כי ארצות הברית לא יכולה להעביר כסף לרשות הפלסטינית, כי היא יודעת שהכסף הזה הולך לטובת תשלום משכורות לטרור. זאת אומרת, ההכרה הבינלאומית שאין שום דרך להקים ממשל עצמי פלסטיני שלא יעסוק בטרור, זה אמירה מאוד מאוד משמעותית. עכשיו, הדבר הזה נובע כתוצאה מהתעקשות ודחיפה עיקשת שלנו, של בצלאל סמוטריץ', שר האוצר שמשתמש בסמכות שלו ואומר, הכסף לא יעבור. לבוא ולהגיד, עכשיו, האם הייתי רוצה שהוא יישב גם בקבינט המלחמה? בוודאי, אני חושב שזה מה שנדרש, אני חושב שזה מה שהדבר מוסרי והנכון לעשות, שלא ייתכן שבקבינט המלחמה העמדה הזאת לא תישמע בצורה ברורה, גם לאופן ניהול המלחמה השוטף, גם לאופן השאלה כמה קמח נכנס, לכל השאלות הללו, אני חושב שיש לנו המון מה לתרום, ואני חושב שאנחנו עושים זאת. כלומר, להזכיר, יש קבינט מדיני ביטחוני היום בשעה 10:30, צריכים להתכנס ולדבר גם בסוגיות הללו, אני מניח שהם יעלו מצד השרים הללו שהזכרת, אבל בסוף
כמו שאמרת, בתקופה שלנו לא תקום מדינה פלסטינית. לא, לא. ראש הממשלה אומר, אני לא שולל את מה שראש... זה השותף הבכיר שלכם, זה ראש הממשלה, אתם יושבים ממשלה שלו. א', תסתכל מה הוא אמר, אני מציע שתקרא את מה שהוא אמר, אבל זה לא, זה, שוב. הוא לא שלל בשתי העברות שהוא הוציא, אדוני, אני מניח שאתה קורא בדיוק ומבין כמוני. מה שמפורסם בשבת אני לא קורא, אבל... גם שמפורסם אחר כך. אבל אני אגיד בצורה מאוד מאוד חדה וברורה, אין ספק שרק העמידה הנחושה שלנו על הנושא הזה של מימון הרשות, על הנושא הזה של הבנה שהרשות הפלסטינית היא רשות טרור. אנחנו אמרנו את זה מהיום הראשון, שהיא לא תהיה אחראית ביום שאחרי. זה גם מקום שבו העמדה נשמעה בצורה ברורה וחדה על ידינו, והפכה להיות המדיניות של מדינת ישראל כולה. למעשה היום גם באופוזיציה מבינים שלא יכול להיות שלתת את עזה על הכידונים של צהל, עם המחיר ששילמו ההרוגים שלנו, עם המחיר ששילמו הכוחות שלנו, לוחמי המילואים שלנו. לא ייתכן שהם יהיו מגש הכסף, שעליו תקום מדינה פלסטינית בעזה, כי אנחנו יודעים מה זה אומר, מדינה פלסטינית שווה טרור, מדינה פלסטינית שווה, ואם היא תקום ביהודה ושומרון, כפר סבא תהפוך לכפר עזה, אנחנו לא מוכנים לקבל את המצב הזה, ואנחנו נלחמים במצב הזה. אז בנקודה הזו, חבר הכנסת רוטמן, אולי אני אשאל אותך, האם אתה שותף לתחושה של ישראלים רבים, על דשדוש בלחימה, במלחמה הזו? אז תראה, כמו שאמרת, הקבינט מתכנס, ואני חושב שהמקום לדון באופן ניהול הקרבות הוא הקבינט. אני לא עוסק בניהול הטקטי של הקרבות. אני בהחלט חושב שאנחנו חייבים בכל מחיר להמשיך להגביר את הלחץ הצבאי על החמאס. זה גם יביא למימוש כל מטרות המלחמה, ולמען האמת, בראשם גם שחרור החטופים. זאת אומרת, אם לא נגביר את הלחץ על עזה, אם לא נגביר את הלחץ על חמאס, אם לא נתעקש שסיוע הומניטרי מחולק רק באמצעותנו, וראינו את הקריאה... אז אתה אומר שאין לחץ מספיק כרגע על עזה? אני אומר שאנחנו חייבים להמשיך בכל הכוח ולא להוריד את הרגל מהגז. מה קורה בכל תא שטח ברצועת עזה, זה לדיון בקבינט או בוועדת חוץ וביטחון. טוב, בוא נדבר על מה שיקרה בוועדת, לא חוץ וביטחון, אלא חוק ומשפט שאתה מנהל, בחינה של פעולות הממשלה לשם יצירת מסגרת משפטית מתאימה להחזקתם של אותם מחבלי חמאס שהשתתפו בטבח. ומשפטם. כן, ומשפטם שצפוי להיות של אותם מחבלים שהשתתפו בטבח של השבעה באוקטובר. זה דיון למעשה דיון המשך. זה דיון המשך בוועדת משנה חסויה, ולכן מטבע הדברים פרטים על תוכן הדיון אנחנו לא יכולים לדבר, אבל על הסוגיה עצמה אני חושב שהיא מאוד מאוד קריטית וחשובה גם במישור הבינלאומי. אנחנו נמצאים עכשיו בסיטואציה שבאופן אבסורדי, מדינת ישראל מואשמת בהשמדת עם, שזה דבר שבאמת צריך חוש הומור מרושע במיוחד בשביל להעלות את הטענה הזאת. אבל המציאות שבה מדינת ישראל מחזיקה ותפסה, וגם עוד לוחדת, וגם במדינות אחרות בעולם, המצוד הזה צריך להימשך. אנשים שתכננו וביצעו פשע של השמדתם, תכננו וביצעו עבירות על כל דיני הלחימה המוכרים לעולם, עבירות טרור, רצח, אונס, אנחנו כולנו ראינו את הדברים האלו ושמענו עליהם, אנחנו צריכים לתכנן את האירוע הזה ולתכלל אותו בצורה שגם תספק את תחוש הצדק, גם תתרום למעמדה הבינלאומי של ישראל, בוודאי בתחום המשפטי, וגם תביא לכך שאנחנו לא נעמיק את הפגיעה, ולכן נעמיק את הפגיעה בנפגעים כמובן, ולכן הדרך, איך הם יוחזקו, כיצד הם ישפטו, צריכה להישקל בתשומת לב לכלל השיקולים, כמובן גם לסוגיית השבועים והנעדרים, גם לסוגיית המשך הלחימה, כל אלה נידונים ומפוקחים חקיקה, בוועדת... כדי לבצע את... חקיקה מסוימת כבר שינינו. זאת אומרת, יש כבר חוקים שהגיעו גם, חלקם התנהלו בוועדת חוץ וביטחון, חלקם התנהלו בוועדת החוקה, גם בנוגע לחוק, מה שנקרא חוק הלבחים, חוק הלוחמים הבלתי חוקיים, שזה בוועדת חוץ וביטחון, גם בנוגע להחזקה של עצור בעבירת ביטחון, שזה אצלנו רק בשבוע שעבר, על נושא של מניעת מפגש עם עורך דין למשל. ובעזרת השם, שנייה, ובעזרת השם גם נושא של ייצוג על ידי הסנגוריה, משהו שעולה היום בוועדת השרים, הצעת חוק שלי, שאומרת שהסנגוריה לא תייצג את אותם מחבלי נוחבה. אני חושב שהמילים הרצחת וגם ירשת מעולם לא היו יותר שימושיות. אין שום סיבה בעולם שאנחנו נממן את ההגנה
לאותם מחבלי נוח'בה. הדברים האלו הם הרבה דברי חקיקה שמתקדמים במקביל, ואחד מהכלים המרכזיים של הכנסת לפקח על עבודת הממשלה בנושא הזה, זה אותה ועדת משנה חסויה שתהיה היום. שוב, אני אשאל, להערכה שלך, מתי יחל משפטם של המחבלים? אני חושב שזה מאוד תלוי במסלול שיבחר. זאת אומרת, אם יוחלט שהולכים למשפט גדול, משפט ראווה, זה יהיה, מן הסתם יצטרך לחכות קצת יותר. אם יחליטו שעושים משפטים קצרים יותר ויותר אינפורמטיביים וטכניים, אז אפשר לכאורה להתחיל את זה גם קודם, אבל הסוגיות האלו גם משליחות הרבה על, גם על אופן ניהול המלחמה, וגם על סוגיית השבים כן, ונדרים. ברור. חבר הכנסת שמחה רוטמן, יושב ראש ועדת החוקה, חוק ומשפט של הכנסת, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה, יום טוב. אנחנו רוצים להמשיך לעסוק בעניינים הללו, בעניינים המדיניים. איתך, יקי דיין, לשעבר קונסול ישראל בלוס אנג'ל, שלום. בוקר טוב. טוב, אתה שומע את החילופי דברים לאחר השיחה של נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן וראש הממשלה כאן בישראל נתניהו בסוף השבוע. צריך לומר 26 ימים של נתק בין השניים. אני רק זוכר ימים אחרים קודמים ל-26 הימים הללו, כמה התגאה נתניהו על כל שיחה עם נשיא ארצות הברית ביידן, ואז נוצר הנתק, וכל לשכה מוציאה מסר אחר. ואתה זוכר את הימים שלפני הימים האלה, שאז היה נתק עוד הרבה יותר ארוך מה-30 יום, אבל, אבל בוא אני אגיד לך מה שאני אומר לכל האמריקאים שאני מדבר איתם עכשיו. אני חושב שהם לא עשו איתחול גרסה לשבעה באוקטובר, הם עדיין מדברים את השפה של השישה באוקטובר. כי ברגע שאתה בא עם, האמריקאים רוצים מהמשבר הגדול הזה, בוא נעשה סדר, רוצים מהמשבר הגדול הזה לצאת עם מבנה חדש למזרח התיכון. ובראייתם, רשות פלסטינית מחודשת, מדינה פלסטינית, ואז נורמליזציה עם מדינות ערב, מדינות ערב שיכנסו בראשן סעודיה לשקם את רצועת עזה, זה החזון האמריקאי. אבל מה לעשות שבמדינת ישראל כרגע יש כמעט קונצנזוס, בוא נגיד ימין ושמאל מעבר לשוליים, שמדינה פלסטינית זה לא משהו ריאלי, ובטח לא משהו שיבוא אחרי השבעה באוקטובר. ולכן, ככל שהפערים האסטרטגיים הולכים וגדלים בינינו לבין ארצות הברית, ככה השותפות הטקטית הולכת וגדלה. זאת אומרת, להכניס שקי קמח, נכנסים שקי הקמח. סיוע הומניטרי נכנס, מורידים את עצימות הלחימה, מעבירים כספים לנאמנות, או יעבירו כספים לנאמנות. כל הדברים האלה בסופו של דבר יקרו, אבל הפערים האסטרטגיים הולכים וגדלים. והפועל היוצא של זה בסופו של דבר, ושהאמריקאים, אני חושב שלא במודע, מחזקים את נתניהו פוליטית בסופו של דבר, כי הוא עומד ואומר, אני זה שמפריד בין החזון התמוע הזה לבין מדינת ישראל, ואני אגן עליכם. ובסופו של דבר אני מניח שאין רצון לביידן, אם הייתי צריך להמר, לחזק את נתניהו פוליטית, אבל זה בפועל מה שהוא עושה מאותם דיבורים על אותם חזון שתי המדינות, שהוא גם אם הוא קיים... תראה, יקי, הדיבורים האלו של הנשיא ביידן על חזון לשתי מדינות וכן הלאה, זה משהו שנובע בגלל קמפיין הבחירות שלו? תראה, אי אפשר לנתק את זה לגמרי. אי אפשר לנתק את זה לגמרי. אנחנו רואים שבבייס הדמוקרטי, בטח הפרוגרסיבי, התנועה רק הולכת ונהיית יותר ביקורתית כלפי ישראל. אנחנו רואים שיותר ויותר סנאטורים קוראים להתנות את הסיוע לישראל. עדיין לא רוב, עדיין המיעוט, אבל זה מיעוט שהולך וגדל. אז אין ספק שיש לקריאות האלה משמעות פוליטית לבייס. אני חושב שמעבר לזה, ארצות הברית והממשל הדמוקרטי וביידן בראשו מאמינים בחזון הזה, והם מדברים את החזון הזה. אז זה מעבר לרק שיקול פוליטי כזה או אחר צר, זה הרבה יותר עמוק ורחב מזה, זה באמת אמונה אמריקאית. אבל כמו שאתה אומר, הם לא ביצעו איתחול מחדש לאחר השבעה באוקטובר, כי הרי אני לא חושב על מונח נכון יותר לומר שזה פרס לטרור. אז זה מה שרבים כמוך חושבים, רוב הישראלים, ולכן אני אומר שהאמריקאים לא עשו איתחול גרסה, וזה מזכיר לי את 2011 כשעוד שירתתי בארצות הברית, והאמריקאים היו באים אליי בעיניים נרגשות ומספרים לי על האביב הערבי ועל הדמוקרטיה שעוד מעט אובמה הולך להביא למזרח התיכון, ואתה יודע,
the rest is history. אנחנו יודעים איפה הדמוקרטיה במזרח התיכון במדינות הערביות הגיעה. אז לכן אני אומר, תשמע, כמו שאומרים לנו שאנחנו לא מדברים מספיק ערבית אולי באזור ואנחנו לא מבינים, אני חושב שגם האמריקאים לא מספיק מדברים את השפה עכשיו באזור. זה חזון יפה, נאצל, אבל הוא פשוט לא ריאלי. אז איך אנחנו ממש במשפט לסיום, איך אנחנו הישראלים צריכים להתמודד עם זה? צריכים להתמודד. הממשלה שלנו? זו השותפה החשובה, החזקה ביותר שלנו. אנחנו מקבלים מן הגיבוי יוצא דופן. גם מבחינת כלכלת החימושים, גם מבחינת הגיבוי המטריה הדיפלומטית שאנחנו מקבלים ממנה, אנחנו רצים פה מראטון באזור, גם במיוחד מול איראן, אבל אנחנו רואים את כל הזירות, ואנחנו לא יודעים אם הזירה הצפונית תיפתח, ושם האמריקאים יהיו קריטיים לנו, ולכן מאוד מאוד חשוב לנהל, גם אם אנחנו לא מסכימים איתם, חשוב מאוד לנהל את הדיאלוג איתם, צמוד, ולראות איפה כן אפשר להתקדם בחזון, ואיפה אפשר להגיד, תשמעו, זה לא ריאלי, אבל כן חשוב מאוד לקדם את זה, כן. בטח לא בדיפלומטיית מגפון, אלא בחדרים סגורים. יקי דיין, לשעבר קונסול ישראל בלוס אנג'לס, תודה רבה לך על השיחה הזו. שבוע טוב. אנחנו עכשיו לעניין הזה. אתמול דווח כי מסתמן וסוכנות דירוג האשראי מודי'ס תורדת את תחזית דירוג האשראי של ישראל בקרוב. ממה נובעת ההחלטה הזו כעת וכיצד זה ישפיע על השווקים, במיוחד בעת הזו של המלחמה? אנחנו רואים שלום לעידן ארץ גלובס, שלום לך עידן. שלום, שלום. מאיפה מודי'ס מגיעים אלינו עכשיו? תשמע, באופן כללי זה לא עד כדי כך מפתיע, כן? הרי כבר בתקופה שנורא חששו מהרפורמה המשפטית, הורידו את החזית מחיובי ליציב, כן? ולא מופרך שיורידו עכשיו לשלילי, או אפילו יורידו את הדירוג עצמו. כרגע כמובן זה הכל מבוסס על הדלפה לוויינט, כן? עוד לא ברור. אבל באופן אישי אני לא כך מופתע מזה, כי צריך להסתכל על התקציב שעבר, כן? התקציב שעבר בעצם כלל גירעון יוצא מן הכלל, ולא בדיוק קיצצו בדברים שמעכבים את הצמיחה, אלא דווקא בדברים שעלולים להוסיף צמיחה, כן? כמו פרויקט התשתית. כן, ובעצם דווקא בתקופה שהריבית מאוד מאוד גבוהה, אז התעקשו שהגירעון, בעצם ההפרש בין ההכנסות להוצאות, יהיה מאוד מאוד גבוה. אז מה, עידן, מודי'ס למעשה מסמנת לישראל ואומרת להם, תראו, התקציב שהעברתם בממשלה הוא תקציב לא טוב, ועל בסיסו אנחנו שוקלים להוריד את דירוג האשראי, יש לכם זמן להתעשת ולתקן את זה בכנסת? יכול מאוד להיות, כן. זאת אומרת, קודם כל, הם בהחלט רוצים, הם בהחלט, בגלל שהתקציב הרי עוד לא עבר סופית, אז נותנים איזושהי הזדמנות לשנות את זה בכל זאת. זה לא שמודי, זה אומרים לנו במה בדיוק, איך בדיוק אמור לראות תקציב, אבל כן בהחלט שתמות הגירעון, בעצם הרי מה מודי, בעצם מה הם עושים? הם מייצגים את המשקיעים, שבאים ורוצים לקנות אגרות חוב של ישראל, כן? ובתור משקיעים, הם רוצים לדעת מה רמת הסיכון, כן? ורמת הסיכון נקבעת לפי רמת האחריות התקציבית שהממשלה מפגינה. אם בעצם, אם עכשיו, אתה יודע, היינו עכשיו דנמרק שמריצה במשך 3 שנים ברצף עודף תקציבי, אז הרמת דירוג שלנו הייתה הגבוהה ביותר, כמו שבאמת יש בדנמרק. והתלהבו במשך הרבה מאוד שנים, שבגלל האחריות התקציבית יחסית טובה, הדירוג שלנו הלך ועלה בשנים האחרונות. אבל כן, אבל בהחלט יכול להיות שעכשיו יהיה סיבוב פרסה מהדבר הזה, בגלל התקציב הנוכחי, שהוא לפחות בעיניי תקציב שהוא לא בוצע בצורה אחרית. כן, זה לגבי הסיפור הזה של ממה זה נובע, איך זה הולך להשפיע עלינו? תראה, באופן כללי מודי'ס צריך לזכור שהם מייצגים את המשקיעים, כן? והם כאמור רוצים לדעת כמה הם רוצים לדעת כמה ממשלת ישראל אחרי תקציבית. וככל שהיא פחות אחרי תקציבית, ככה הם ידרשו יותר ריבית, כן? כפיצוי על הסיכויים שהם לוקחים, זה כמו שלווה מסוכן, כן? בבנק, כן? ובעצם דורשים ממנו הרבה יותר ריבית מאשר לווה פחות מסוכן, כן? או לצורך העניין על משכנתה, מקבלים ריבית הרבה יותר נמוכה מאשר בעצם על הלוואה צרכנית. ולכן בעצם בהנחה בעצם שהדירוג שלנו ירד, אז כל ריבית על האג"ח החדש שננפיק, כל חוב חדש שנצטרך להיכנס אליו, ואנחנו צריכים להיכנס לחובות חדשים בגלל המלחמה, יהיה יקר יותר, ובעצם כל שקל של ריבית שנצטרך להוציא,
זה שקל שאומנם נצטרך לגבות במסים, אבל לא נוכל להוציא בהוצאות הממשלה. וזה בעצם המשמעות של זה, זה שההוצאה הממשלתית שלנו תהיה הרבה פחות תהילה שנים קדימה. ושהמשמעות שאנחנו נשלם האזרחים יותר, עידן ארץ, גלובס, תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה לך. אנחנו מסיימים, נזכיר לכם שבשעה 2 נהיה כאן עם הזירה המרכזית, בשעה 3 החדשות, שיהיה לכם המשך יום שקט, להתראות.